אוקיי, מגילת קהלת. א', דברי קהלת בן דוד, מלך בירושלים. הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. עומדת, תיקנתי את עצמי, מצטער. וזרח השמש, ובא השמש. להתחיל מחדש. לא, לא, נמשיך. וזרח השמש, ובא השמש. לא, אני לא רואה טוב מספיק. וזרח השמש, ובא השמש. ואל מקומו שואף זורח הוא שם. הולך אל דרום וסובב אל צפון, סובב סובב הולך הרוח, ועל סביבותיו שב הרוח. כל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא. אל מקום שהנחלים הולכים, שם הם שבים ללכת. כל הדברים יגעים, לא יוכל איש לדבר, לא תסבע עין לראות, ולא תמלא אוזן משמוע. מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. יש דבר שיאמר, ראה זה חדש? הוא כבר היה לעולמים אשר היה מלפנינו. אין זיכרון לראשונים, וגם לאחרונים שיהיו, לא יהיה להם זיכרון אם שיהיו לאחרונה. אני קהלת הייתי מלך על ישראל בירושלים, ונתתי את ליבי לדרוש ולתור בחוכמה, על כל אשר נעשה תחת השמיים, הוא עניין רע נתן אלוהים לבני האדם לענות בו. ראיתי את כל המעשים שנעשו תחת השמש, והנה הכל הבל ורעות רוח, מעוות לא יוכל לתקון, וחסרון לא יוכל להימנות. דיברתי אני עם ליבי לאמור, אני הנה הגדלתי והוספתי חוכמה על כל אשר היה לפניי על ירושלים, וליבי ראה הרבה חוכמה ודעת, והתנה ליבי לדעת חוכמה ודעת הוללות, הוללות וסכלות. ידעתי שגם זהו רעיון רוח, כי ברוב חוכמה רוב כעס, ויוסיף דעת יוסיף מכאוב. פרק ב'. אמרתי אני בליבי, לך נא אנסך בשמחה וראה וטוב, והנה גם הוא הבל. לשחוק אמרתי מהולל, ולשמחה מה זו עושה? תרתי בליבי למשוך ביין את בשרי, וליבי נוהג בחוכמה ולאחוז בשכלות, עד אשר אראה איזה טוב לבני האדם אשר יעשו תחת השמיים מספר ימי חייהם. הגדלתי מעשיי, בניתי לי בתים ונטעתי לי כרמים, עשיתי לי גנות ופרדסים ונטעתי בהם עץ כל פרי. עשיתי לי בריכות מים להשקות מהם יער צומח עצים. קניתי עבדים ושפחות ובני בית, היה לי גם מקנה וקר וצאן הרבה היה לי, מכל אשר היו לפניי בירושלים. כנסתי לי גם כסף וזהב וסגולת מלאכים והמדינות, ועשיתי לי שרים שרים ושרות ותענוגות בני האדם שידה ושידות. וגדלתי והוספתי מכל שהיה לפניי בירושלים, אף חוכמתי עמדה לי. וכל אשר שאלו עיניי
לא עצלתי מהם, לא מנעתי את ליבי מכל שמחה, כי ליבי שמח מכל עמלי, וזה היה חלקי מכל עמלי. ופניתי אני בכל מעשיי שעשו ידיי, ובעמל שעמלתי לעשות. והנה הכל הבל ורעות רוח, ואין יתרון תחת השמש. ופניתי אני לראות חוכמה והולילות ושכלות, כי מה האדם שיבוא אחרי המלך את אשר כבר עשוהו. וראיתי אני שיש יתרון לחוכמה מן השכלות, כיתרון האור מן החושך. החכם עיניו בראשו, והכסיל בחושך הולך. וידעתי גם אני שמקרה אחד יקרה את כולם. ואמרתי אני בליבי, כמקרה הכסיל, גם אני יקרני. ולמה חכמתי אני אז יותר? ודיברתי בליבי שגם זה הבל. כי אין זיכרון לחכם עם הכסיל לעולם, ושכבר הימים הבאים הכל נשכח. ואיך ימות החכם עם הכסיל? ושנאתי את החיים, כי רע עליי המעשה שנעשה תחת השמש. כי הכל הבל ורעות רוח. ושנאתי אני את כל עמלי שאני עמל תחת השמש, שאניחנו לאדם שיהיה אחריי. ומי יודע? החכם יהיה או שחל, וישלט בכל עמלי שעמלתי ושחכמתי תחת השמש, גם זה הבל. וסבותי אני לייאש את ליבי על כל העמל שעמלתי תחת השמש. יש אדם שעמלו בחוכמה ובדעת ובכישרון, ולאדם שלא עמל בו יתננו חלקו, גם זה הבל ורעה רבה. כי מה הווה לאדם בכל עמלו וברעיון ליבו שהוא עמל תחת השמש? כי כל ימיו מכאובים וחרס עניינו, גם בלילה לא שכב ליבו, גם זה הבל הוא. אין טוב באדם שיוכל ושתה והראה את נפשו טוב בעמלו, גם זו ראיתי אני, כי מיד האלוהים היא. כי מי יאכל ומי יחוש חוץ ממני? כי לאדם שטוב לפניו נתן חוכמה ודעת ושמחה, ולחוטא נתן עניין לאסוף ולכנוס, לתת לטוב לפני האלוהים. גם זה הבל ורעות רוח. פרק ג. לכל זמן ועת, לכל חפץ תחת השמיים, עת ללדת ועת למות, עת לטעת ועת לעקור נטוע, עת להרוג ועת לרפוא, עת לפרוץ ועת לבנות, עת לבכות ועת לשחוק, עת ספוד ועת רקוד, עת להשליך אבנים ועת כנוס אבנים, עת לחבוק ועת לרחוק מחבק, עת לבקש ועת לאבד, עת לשמור ועת להשליך, עת לקרוע ועת לתפור, עת לחשות ועת לדבר, עת לאהוב ועת לשנוא, עת מלחמה ועת שלום. מה יתרון העושה באשר הוא עמל? ראיתי את העניין אשר נתן אלוהים לבני האדם לענות בו. את הכל עשה יפה בעיתו, גם את העולם נתן בליבה, מבלי אשר לא ימצא האדם את המעשה אשר עשה אלוהים מראש ועד סוף.
ידעתי כי אין טוב בם, כי אם לשמוח ולעשות טוב בחייו, וגם כל האדם שיוכל ושתה וראה טוב בכל עמלו, מתת אלוהים היא. ידעתי כי כל אשר יעשה האלוהים, הוא יהיה לעולם, עליו אין להוסיף וממנו אין לגרוע. והאלוהים עשה שיראו בלפניו מה שהיה כבר הוא, ואשר להיות כבר היה, והאלוהים יבקש את נרדף. ועוד ראיתי תחת השמש מקום המשפט, שמה הרשע, ומקום הצדק, שמה הרשע. אמרתי אני בליבי, את הצדיק ואת הרשע ישפוט האלוהים, כי את לכל חפץ ועל כל המעשה שם. אמרתי אני בליבי, על דברת בני האדם לברם האלוהים, ולראות שהם בהמה הם עליהם. כי מקרה בני האדם ומקרה הבהמה ומקרה אחד להם, כמות זה כן מות זה, ורוח אחד לכל, ומותר האדם מן הבהמה אין, כי הכל הבל. הכל הולך אל מקום אחד, הכל היה מן האפר, והכל שב אל האפר. מי יודע רוח בני האדם, העולה היא למעלה, ורוח הבהמה, היורדת היא למטה לארץ? וראיתי כי אין טוב מאשר ישמח האדם במעשיו, כי הוא חלקו, כי מי יביאנו לראות במה שיהיה אחריו. אנחנו הגענו לפרק ד', אני חושב שאפשר לעשות הפסקה ואפשר לחזור לקהלת פרק ד', אם נזכור שעצרנו טוב, בסדר. שבשם לא נגזים. בסדר. בסדר, זה מקום טוב לעצור, אז אני אחזיר את עצמי גם כן לסיפור. עכשיו אתה רואה אותי? מקודם... לא יאמן, אני רואה אותך מצוין ושומע אותך מצוין, והכל באמת בזכות שהיה לי שכל, שאני מבין שזה בעיית חומרה, לא בעיית תוכנה, ו... וזהו זה, הבן חושב שאני צריך להחליף רמקולים, שיביא לי רמקולים אחרים. אני תפסתי את נקודת התורפה. טוב, אז תראה לי שוב את החפץ הזה שחוזר. זה תראי. תראי, יש נחנות ברחוב קינג ג'ורג', המלך ג'ורג' בירושלים, בשם קשיוף. כבר עשרות בשנים. והוא מוכר כל מיני חפצי חשמל, ענייני חשמל. תמיד הייתי קונה את החומר כדי, תמיד הייתי קונה. כשלמדתי שצריך לשפר מגעים, ושיש חומר שמשפר. כשבאתי פעם אחרונה לקנות, הוא אמר לי, אין לי את הסוג שהיה לי תמיד, יש לי חומר אחר, והסכנה בחומר הזה שהוא דליק מאוד. פשוט חומר מסוכן. אז האם יש בזה אלכוהול? אני לא מרגיש כל כך את הריח או משהו. זה מאוד דליק, אמרו, וצריך להיזהר. אז אני מחזיק את זה איפה שמחזיק את זה. יש לנו עכשיו בדירה שני חדרי נוחיות. אז באחד זה בעצם משתמשת העובדת הזרה שלנו, שמטפלת באילנה. מה שלמה, שמעתי, הרי בפעם האחרונה... אילנה, אז תשמעי, הייתה לה היום שיחה, והיא אמרה, עם חברה שלה, רותי סובל, והיא דווקא אמרה לה שהיא מרגישה קצת יותר טוב. יופי. כי לפעמים היא במצב כזה שמה שהיא מדברת אי אפשר להבין. אני צריכה שהיא מרגישה טוב. כן, יופי. מסור לה דרישת שלום ממני. תודה, תודה רבה, תודה. ואם יהיה לך זמן, אז אולי ניפגש שוב בעוד שבוע, באותו זמן. אני מקווה, אני לא יודע מה היה מקרה החירום אצלך, אני לא חום, לא מחטט, אבל אני אומר שכשהצלחתי לשמוע, אחרי שאמירם קצת עזר לי, אני לא יודע איך זה יצא, הצלחתי לשמוע אפילו את הברווזים שלך מגעגעים בחצר.
וזה לא באמת רעש חזק הם עושים. אז רציתי לשאול מה שלום אורה. שלמה טוב, אני אמסור לדש ממך. כמובן, כמובן, בוודאי. כן. היא יופי. תשמח אם תצלצל אליה בסקייפ או במשהו, היא תשמח לשמוע ממך. 100%, אני תמיד, איתה הקשר לא היה בעייתי, כי אני בעצם בקשר של כתב. לא, אני בטח, אני רואה אותה היטב, אני תמיד רוצה שלא יסתכלו עליה, שלא יראו אותה כמה היא כבר לא טוב. צעירה. אסי, אני עוד לא הפסקתי להקליט, אז בוא נגיד שלום ונתראה בעוד שבוע. נקווה, כן, בסדר. כרגיל, כן, כמו שהשעה שלנו, פחות או יותר. כן.